בעזרת השם יתברך, ממשיכים בזוהר הקדוש, פרשת וירא בדף כ"ו עמוד ב', דף כ"ז, סליחה, הגענו לדף כ"ז עמוד א', איפה שהגענו בחידוש של רבי אלעזר. אז נמשיך מהנקודה שעצרנו אתמול. אז הנקודה הייתה הסוד הענק, הסוד הגדול שרבי אלעזר מחדש, אומר אלא רזדה כי בשעתה דקוצה בריחו דן לאו לישראל. אז אומר רבי אלעזר, תדע לך שבשעה שהקדוש ברוך הוא דן את ישראל, הוא לא דן אותם אלא לא דן לאו אלא מסתרה דסמא. זאת אומרת, ודאי זה הצד השמאל, איפה הבית דין נמצא? ודאי שזה בגבורה, כך כותב מפורש רבי יוסף דקטיליה בשערי אורה, אומר שהספירת הגבורה שם נמצא בדין. אז ודאי שכקדוש ברוך הוא דן את עם ישראל, הוא דן אותם מצד שמאל, הכוונה מצד היד כהה וחלושה. זה החידוש של רבי אלעזר, הוא בא לדון אותך, הוא לא בא עם כל הכוח. אני רציתי היום בסייעתא דשמיא להוסיף הנהגה, שאדם ייקח את זה לעצמו בלי נדר בסייעתא דשמיא לחודש אלול, הרחמים והסליחות, דיחשו השם בימצאו בקרוב ביותו קרוב, שהקדוש ברוך הוא נמצא ממש פה, שהקדוש ברוך הוא נמצא בתוכנו. אז מה הנהגה הטובה שאנחנו יכולים ללמוד מפה? הנהגה הטובה היא, אתה חס ושלום, אם אין ברירה, אני אומר חס ושלום, כי זה לא טוב לדון. מה זה לא טוב? זה אסור לדון את חברך. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. מה זה למקומו? יש פירוש עצום למקומו, הכוונה מקומו של עולם, זה הקדוש ברוך הוא. אל תדון את חברך שתגיע למקומו, הכוונה למקום, הכוונה שהקדוש ברוך הוא, ואתה לא יכול להגיע למקום של הקדוש ברוך הוא, לכן אסור לך לדון את חברך. אבל בוא נניח שאדם יש לו ברירה, אין לו ברירה, אני יודע, עם הילד רוצה חינוך, בוא נגיד שיש לו איזה סיבה עם התלמיד וכו', יש סיבות קורה בעולם. אז אומר רבי אלעזר, לפחות תלמד מהקדוש ברוך הוא, כמו שכל הספר ותומר דבורה של הרמק רק על זה, תהיה דומה לו במידותיו. אז אני אומר אותו דבר פה, מה אחד מהמידות של הקדוש ברוך הוא שהוא בא לדון את עם ישראל? הוא בא ביד כהה, הוא בא ביד שמאל, הכוונה חלש, הוא בא עם היד החלשה. אז כשאתה בא לדון ואין לך ברירה וכו', או שאתה בא עכשיו לעשות חשבון עם חברך בגלל איזה נושא שהייתם בוויכוח וכו', תעשה את זה ביד כהה, אל תלך בכל הכוח. ולמה? אומר רבי אלעזר בגין, דיהי דחה לעוד בשמאלה ומקרב בימינה, כיוון שהוא ידחה כביכול, כן, ידחה אותנו בשמאל, אבל יקרב אותנו בימין, ביד ימין, הכוונה בכל הכוח. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, המידה של הקדוש ברוך הוא, לדון את עם ישראל ביד כהה, ביד שמאל, הכוונה ביד החלשה, כדי שלא להיכנס בנו יותר מדי בכוח. אבל, הוא מקרב אותנו בכוח. לכן רק אתה חוזר מתשובה, ישר מקבל אותך. זה לא פה בשר ודם שעושה חשבונות. אתה יודע מה, אני מוכל לך, יאללה. איך אומר האדם, אני מוכל לדע, אבל אתה יודע, מפה והלך ושבנה תאווה, תעזוב אותי, עולם גדול, אתה תלך בכיוון שלך, אני בכיוון שלי, תעזוב אותי. זה בן אדם. אבל הקדוש ברוך הוא זה לא כך. ברגע שאתה חוזר בתשובה, מקבל אותך בסבר פנים יפות, בידיים פתוחות. ולמה? אומר רבי אלעזר, כי הוא מקבל אותך ביד ימין, בכל הכוח מקבל אותך, בכל הכוח מקרב אותך, בכל הכוח. אבל כשהוא אין ברירה, אדם, לפעמים אדם מגזים, מה? חס וחלילה עושה עבירות, אין ברירה. כשאין ברירה, אז הוא ידון אותנו ביד שמאל, ביד כהה, ביד החלשה. אבל אם נחזור בתשובה, ביד ימין, בכל הכוח יקבל אותנו, בכל הכוח יקרב אותנו. צריך לדעת, זה סוד עצום של רבי אלעזר, ואני אומר, זה מאוד מאוד מתאים לחודש הרחמים והסליחות של אלול, וכל שכן בעשרת ימים תשובה, שבעזרת השם עוד מעם, שבאים עלינו לטובה ולברכה, לחיים טובים ולשלום, בעזרת השם, אז גם כן, לעשרת ימים תשובה, שיש אומרים שהפסוק הזה, דרשו אדוני, ממצאו, קראו ביותו קרוב, זה דווקא ממש בעשרת ימים תשובה, זה הנביא אומר, שהוא מאוד קרוב, לכן זה הנהגה טובה שאדם מתרגל.
כמה שאדם יתרגל יום קודם, יפה שעה קודם, למה? כי זה הרגל, זה אדם צריך להתרגל לזה. אז זה יפה שהוא יתחיל להתרגל כבר מעכשיו, וככה כל יום יהיה יותר קל. כל יום יותר קל. כשאתה מתחיל לדון לקו זכות, זה לא ביום אחד. אם אדם חס וחלילה, חס ושלום, היה רגיל לדון לקו חובה. מה אתה חושב? ביום אחד יקום, יגיד מודה אני לפניך, עכשיו ידון לקו זכות? לא, זה ייקח זמן. פתאום הוא יזכור, לא, אבל עם הזמן, כשאתה מתרגל, יותר קל. ועל זה אומר הרב בן ציון, עליו השלום, יש לו ספר מוסר עצום. זיכרון הדסה קוראים לו. זיכרון הדסה, הספר הזה, הספר מוסר אור לציון. אז הוא כותב שם, מה אומר? אומר, ההרגל נעשה טבע. אבל אני מדבר באופן החיובי. כי יש גם הרגל נעשה טבע באופן השלילי. חס וחלילה, שאתה מתרגל לעבירות. לא. אומר, אם אתה מתרגל למצוות, ההרגל נהפך לטבע, וכך צריך להיות. אבל במצוות, בדברים הטובים, בלדון את חברך לקו זכות, בלא לדבר לשון הרע, וכולי, בדברים האלו, כן, הטבע, תתרגל שזה נעשה טבע אצלך. הטבע אצלך, לא לשמוע לשון הרע, לא לקבל. הטבע אצלך, לדון לקו זכות. הטבע אצלך, לקבל את כל אחד בסבר פנים יפות, בלי חשבונות. לא הוא עשה לי, הוא עשה לי, הוא לא עשה לך שום דבר. הכל זה מכה, זה הקדוש ברוך הוא עושה. לכן אם אדם מתרגל לזה, זה הופך להיות טבע, וזה אומר רבי אלעזר. ואז אתה יכול לדמות למידותיו של הקדוש ברוך הוא, שזה הדרגה הכי גבוהה. הדרגה הכי גבוהה של האדם, שהוא יכול לדמות למידותיו של הקדוש ברוך הוא. אבל ישר אמין דחלון ממינה. עכשיו זהו, זה ההמשך. זה פה עצרנו אתמול בהמשך, בנקודה הזו של לאומות העולם, לגויים, הוא דוחה אותם בימין. הוא דוחה אותם בימין לאומות העולם. את השאלה למה? למה? הרי לכאורה, כאילו איפה ואיפה. נכון? תגיד עכשיו אפליה. אבל דיברנו על זה כמה פעמים, אני אזכיר את זה בקיצור נמרץ, כי זה נושא מאוד עמוק. אני אגיד, השאלה, אני אתחיל עם שאלה. אתה קם בבוקר, ברוך השם, אתה אומר מודה אני, אתה מברך את כל הברכות, בין היתר את הברכה שלו, עשה אני גוי. שאתה בא שלו, למה כל יום יש לו עשה אני גוי? שואל את זה תורה לשמה. תורה לשמה, שזה מיוחס לרבי, לבנו יוסף חיים, עליו השלום, זכר צדיק וקדוש לברכה, בעל הבן איש חי, שם הוא כותב, למה? תברך את זה פעם אחת, בבא מצווה שלו עשה אני גוי, נגמר הסיפור. אז הוא אומר שמה, תירוץ עצום, שבעצם אדם חס ושלום, שעושה עבירות, יכול להחליף את הנשמה. אז בשינה יכול חס וחלילה להחליף את נשמתו, ואז יקום אדם אחר, כך הוא אומר. אבל בזה שקמת עם אותו חשק ואותו רצון לעבוד את השם, אז ברוך השם, נשארת עם הנשמה הקדושה, לכן אתה אומר שלא עשה ניגוי, כל יום. כל יום זה נס מחדש שברוך השם. השאלה נשאלת, אז למה אתה זכית והוא לא? הגוי הזה, בכל הגויים בכל העולם, אפילו תביא מיליון, מיליארד גויים, אי אפשר להשלים מניין. אנחנו 9 יהודים, תביא מיליארד גויים, אי אפשר להשלים מניין, אין מניין. תביא אחד, רק הוא עשה בר מצווה, נכון, כולו קטן ככה, אפילו הכובע יותר גדול מהראש שלו, מכיר הזה, למה הוא עכשיו כולו קטן, הוא עשה בר מצווה, הוא משלים מניין, הוא מביא את השכינה, כן, כי הוא יהודי, כי הוא יהודי. אבל המיליארד גויים, אי אפשר להשלים. אז השאלה למה? למה אתה זכית והוא לא? אז בעצם זה הסברנו. לכן אני מזכיר בקיצור, שבעולם הנשמות היה את הבחירה. בעולם הנשמות שזה קדם לבריאת העולם ולבריאת האדם, שהוא א' בתשחה, זה קדם, בעולם הנשמות יש את הבחירה. אם לקבל את התורה או לא לקבל את התורה. הנשמות שקיבלו את התורה, זה אדם הראשון עם כל הנשמות שקיבלו את התורה, זה נולדו בבריאת העולם, באלף בתשחי. אבל הנשמות שלא קיבלו את התורה זה אומות העולם. לכן עכשיו זה לא למה. פשוט, הם לא קיבלו את התורה, ואנחנו קיבלנו את התורה, וידוע שהתורה זה הקדוש ברוך הוא. לכן הקדוש ברוך הוא מרגיש קשר עדוק איתנו. בגלל התורה הקדושה, מה שעושה אותנו שונים מאומות העולם זה רק התורה. זה התורה. אז אדם שלומד תורה כביכול, אז יותר קרוב, לכן הקדוש ברוך הוא אומר, אתה לומד תורה, אני דן אותך ביד שמאל.
אבל אני מקרב אותך ביד ימין. אבל הוא, הגוי הזה, לא רצה לקבל את התורה. אתה לא רצית אותי. אתה לא רצית את לקבל את התורה. לא רצית אותי, אני דוחה אותו ביד ימין. זה אומר רבי אלעזר. אני דוחה אותו ביד ימין. אומר, אבל לשאר העמים, הקדוש ברוך הוא דוחה אותם בימין. ששם כוח הקדושה יכול לבער את החיצונים ולבטל לגמרי. הכוונה בגלל, מה כוונו שאני דוחה? הכוונה שהחלק הרע, שזה בעצם אומות העולם, השבעים האומות, זה חלק הרע, אני דוחה אותו בידיים, ומה נשאר לי ביד? הקדושה. הקדושה, זה המלחמה. קיט אצל המלחמה זה זה. שהמלחמה הזו שאתה עושה, בכל הכוח, כדי לזרוק את כל הרע, ולהישאר עם הטוב, כדי שתישאר עם הקדושה. וזה עושה הקדוש ברוך הוא. לכן לעתיד לבוא, מוכה אותם, נגמר סיפור. למה? כי הוא רוצה רק את הקדושה. זה הנקודה. הששת אלפים שנה זה בעצם לקחת את הקדושה ולקבץ את הניצוצות, הכוונה לקבץ את הקדושה בחזרה ולדחות את הרע שהתערבב בקדושה. לכן הם נקראים הרע, חייבים לדחות אותה בשתי ידיים. לכן כמה זה רע, כמה דבר רע בעיני השם, שבכלל אתה כאילו מחשיב את זה כביכול חס ושלום, כן? אדם שרחוק מהתורה, אז הוא מחשיב את זה, יכול להיות, למה לא? למה שלא התחתן עם גויה? מה קרה? היא גם, איך שאומרים, human being, יעני, גם בן אדם, זה גם בן אדם, מה? הבנת? זה נקודה. מרוב הריחוק של התורה, אז הוא רואה את הגוי ואת היהודי שווה, שווה בשווה. וזה רבי אלעזר אומר, זה לא יכול להיות, לא יכול להיות. אבל יש אפשרות. אם הגוי באמת יש לו ניצוץ כזה, כמו רות המואביה, שברוך השם זכתה, להיות אם המלכות, כך אומר הפסוק, אומר הפסוק זה בשמואל ב', לא, זה מלכים א', סליחה, זה כבר נגמר בסוף שמואל ב', בתחילת מלכים א', ששלמה המלך בנה את בית המקדש בפרקים ו' ז' וכו', זה הבניין בית המקדש בתחילת מלכים א', שם כותב הפסוק ששלמה, וישם שלמה כיסא לאם המלך, לאם המלוכה, לאם המלך, הכוונה מי זה? טוב, אז בפשט יש מפרשים שזה בת שבע, שזה אמא שלו, אבל רוב ככל המפרשים בדרש, במדרש, שזה רות. שזה רות המואביה. אז הפסוק קורא לה אם המלכות. אם המלכות זה רות המואביה. הייתה מואביה, אתה יודע מה זה מואביה? הבת של עגלון, מלך מואב. אבל אפשר. אתה רוצה את הקדושה? בבקשה. בבקשה, אף אחד לא סגר לך את הדלת. תרצה באמת, אנחנו לא מקבלים בקלות. כי זה לא מה בעיקר, זה קדושה. אתה צריך לרצות באמת. אבל אם אתה רוצה באמת, בבקשה. בבקשה, הדלת לא סגורה. תיכנס, כמו רות המואביה. רבי מאיר בעל הנס, גם ממשפחת הגרים. רבי עקיבא בן יוסף, גם כן. שמעיה ואבטליון, שמהם הלל הזקן, הוא תולה את כל החוכמה שלו, הוא תלה אותה בזכות שהוא למד עם שמעיה ואבטליון. כך הוא אומר, וכל הסיפור עם הלל בגג, עם השלג, שהוא קפה שם וחיללו שבת בשבילו, זה רק בשביל לשמוע מהחלון שמעיה ואבטליון שהיו דורשים. רק בשביל זה הוא עשה את זה. אז גם הם היו במשפחת גרים. אונקלוס, מילה גדול מאונקלוס, איזה כל הסודות שם. גם כן, הבנת? זאת אומרת, אנחנו לא שוקרים את הדלת. אבל מה? צריך לדעת. כל עוד שהגוי הוא גוי ולא בא לקדושה, אז אומר הקדוש ברוך הוא דוחה אותו בשתי ידיים, ממש בימין הכוונה, הוא מקרב לא בשמאלה, אבל הוא מקרב אותם בשמאל. לכן יש מלא הלכות איך לקבל את הגר. לא מקבל מלא, הוא אומר, בשביל מה עליך? תגיד לי, מה אתה? בכולך יש לך שבע מצוות, תהיה מחסידי אומות העולם, שבע מצוות, יותר קל, בשביל מה עליך? תיכנס עכשיו לריבוי המצוות האלו. רק מדאורייתא, 613, זה לא כולל את כל הפרטים. תוסיף שבע מצוות דרבנן, כבר הגעת ל-620, וזה כמו אב, זה קרה כמו אב מלאכה, זה אב המצוות. אבל מה עם כל התולדות? מה עם כל הפרטים? פרטי פרטים? מה עם כל השס? מה עם כל החומש? מה, תלמד את כל זה? אז אומרים לו, אם הוא בכל זאת רוצה, אז בבקשה. זכית,
זכית. לכן דוחים אותו בשמאל, אבל, סליחה, מקרבים אותו בשמאל, לא מהר, אבל אם הוא באמת רוצה, נגמר. הוא נהיה יהודי לכל דבר. ואפילו התורה מצווה עלינו, מצווה על כל אחד ואחד, ואהבת את הגר. מצווה מיוחדת לאהוב אותו. למה? כי אם הוא באמת, אפילו שקירבת אותו רק בשמאל, וכמו רות, שאמרה, איפה שתלכי אלך, איפה תמותי אמות, אלוהייך אלוהי, הכל, זה מסירות נפש. אז לכן נזכרת. בסוף מי שרוצה, אז כתוב בפסוק, ואהבת את הגר, אתה חייב לאהוב אותו. אומר, הוא מקרב לו בשמאלם, אומר, וסימנך, גר צדק. מה הכוונה? אומר רבי אלעזר. מי שמתגייר נקרא גר צדק. תראה, זה פירוש יפה מאוד. מה זה גר צדק? אומר גר צדק, לפי שהגויה רוצה לצאת מן הקליפות, ומקרבו הקדוש ברוך הוא על ידי מידת הצדק, זה המלכות, שהיא המלכות, ששם תוקף הדינים. יש באמת רוצים לצאת מהקליפות, הקדוש ברוך הוא עוזר להם. אני מכיר את המקרה הזה מקרוב, ממש מקרוב מכיר אותו, שאחד מאוד, הוא היה גוי. אבל איזה התלהבות, הוא רצה להיות יהודי. יום אחד אומר, אני לא מחכה. הלך למטבח, לקח סכין, ועשה לעצמו ברית מילה. משהו מדהים. קראת את האורלה. הוא גדדה ועשה לעצמו תחבושת וזה. כמובן, אחרי זה הוא הלך לבית חולים, וסידרו לו את הכל, הכל בסדר. היום ברוך השם הוא אברך. הוא אברך, לומד תורה כמו שצריך והכל. וברוך השם יש לו משפחה. זאת אומרת מה? אתה רואה שרוצה באמת לצאת מהקליפות. אתה רוצה לצאת מהקליפות, אין בעיה, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. ואצל היהודי כתוב, כל הבא להיטהר, מסייעין לו, זה הכוונה. זה הכוונה. הבא להיטהר, מה נעשה? נפתח לו, אבל לא נסייע לו. אבל בא להיטהר, מסייעין לו. אז ביהודי, אומר רבי אלעזר, זה לא רק ביהודי. זה לא רק ביהודי, ביהודי פשיטה. פשיטה. אתה רוצה להפריד ממך את הקליפות, לצאת מהקליפות. ודאי שאני אעזור לך, מה השאלה? כי אתה כולך קודש, אתה כולך קדושה. אבל החידוש של רבי אלעזר, גם גוי שרוצה לצאת מהקליפות, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. מקרבו הקדוש ברוך הוא על ידי מידת צדק, שהיא המלכות ששם תוקף הדינים. אבל ישראל השם מתשובה, חסד השם שבאים מקרבו, תחת כנפה, ולכן מה זה עולם התשובה? מן העולם עד העולם. עולם התשובה מזה זה הבינה. לכן עם ישראל שחוזרים בתשובה, מגיעים מעל המשפט, מעל הבית דין, מעל הגבורה. מה זה מעל הגבורה? זה הבינה. זה עולם הבא, זה הבינה. שהכוונה מוחק לו את הכל, למה? כי עשית תשובה. התשובה של יהודים, ממש עד הבינה, אבל... של גוי, כדי להתחיל, זה רק להתחלה. אחרי זה הוא גם יכול להגיע לבינה, אם הוא באמת מתגייר. אבל כדי להתחיל, הקדוש ברוך הוא עוזר לו, מכניס אותו תחת כתפי השכינה, הכוונה, מדרך המלכות. דרך המלכות, אז הוא כביכול מציל אותו, עוזר לו, עד שבאמת נהיה גר צדק. דחילון במינה, הקדוש ברוך הוא דוחה אותם, ומשבח כוחם בימין, כמה דכתיב, כשנתבעו, עם מצרים ביבזוב, ימינך אדוני נדרי בכוח, ימינך אדוני תרעץ אויב. מה הכוונה? הקדוש ברוך הוא מחלט אומות העולם, הוא בכוח הימין, הנה ימינך, השם נדרי בכוח. מה הכוונה? נגד המצרים, נגד הגויים. מה הכוונה? הוא נשאר גוי, הוא לא רוצה קדושה, רוצה רק סתרה אחרה. אז בבקשה, מי שרוצה רק סתרה אחרה, הנה, זו התוצאה. הימינך השם תרעץ אויב, כל האויב, הוא מחלה אותם. איך? בימין. למה? כי הוא רוצה רק סתרה אחרה. מי שרוצה רק סתרה אחרה, זה מה שקורה. אחרי זה אומר, מקרב לון בשמאלה, כמה דאמרן, שאם הם רוצים להתגייר באמת, הקדוש ברוך הוא מקרב רק בשמאל. והיינו שדוחים אותם, שעד שהוא מתאמץ ומתעקש להתקרב, כמו שבאתי דוגמה מהירות, שהתעקשה והתאמצה, והיא בבירותה שמתאמצת, כך אומר הפסוק. אז נעמי הסכימה. זה הלכה בשולחן ערוך. שחייבים לי. אבל אחרי שהוא מתאמץ, והניה יהודי, נגמר. ואהבת את הגר. הוא נכנס ממש לקדושה. זהו, זה הנקודה. אז אתה רואה פה את שתי המערכות האלו. המערכה של היהודי, כי בגלל החטא אדם הראשון, נדבק בו. הקליפה נדבק בו. אז כל החיים, זה המלחמה. המלחמה להתנתק
ולהפריד את הקליפה ממנו. זה המלחמה של היהודי. לכן זה מתחיל אפילו בברכות הנהנים, הכוונה שברגע שאני בא לאכול, ובאוכל מעובב טוב ורע, אני עושה ברכת הנהנים. למה? להפריד את הרע ולהכניס בגוף רק את הטוב. ולכן בשער רוח הקודש אומר, אתה יכול להגיע לרוח הקודש רק בזכות זה. אתה מבין על מה מדובר? רק בזכות מה? ברכות הנהנים. כי אתה דוחה את הרע ואוכל רק את הטוב. אז בסופו של דבר אתה יכול, לקבל גם רוח הקודש. כותב את זה הקף החיים בסימן רשבית, ממש בתחילת הסימן, הוא מביא את שער רוח הקודש הזה. שאתה יכול להגיע לרוח הקודש בזכות זה. אז זה המערכת של היהודי, שהוא צריך להפריד, וזה חיוב. זה חיוב רובץ עליו בכל רגע. כל שכן, אם הוא בא להתפלל. כל שכן, אם הוא בא ללמוד תורה. כל שכן, אם הוא בא לקיים מצוות, תפילין, תלית וכו', שהוא מפריד לאט לאט את הקליפה, וזה הקדוש ברוך הוא, לכן הקדוש ברוך הוא מקרב אותו בימין. אבל אם חס ושלום חוטא, אז הוא ישתמש בשמאל כדי לעשות לו דין, אבל ברגע שהוא חוזר בתשובה בימין. הגוי לא, הפוך. הוא מקרב אותו בשמאל, אבל דוחה אותו בימין. אם הוא רוצה להישאר בקליפה. אבל ברגע שהוא מתאמץ, נכנס לקדושה. ואז הוא אומר, רבי אלעזר, ובגיני כך, לפי שצריך לשמור הכוח האומות העולם על ידי כוח הימין, יהודה דהו מסתרה דשמאלה, ידבק במינה. זה, אם אתם זוכרים, זה הקדמה. זה הקדמה שעשינו. זה הקדמה שעשינו לגבי יהודה. כיוון שבא, יהודה, איפה יהודה? אמרנו מהשמאל, למה? כי יהודה זה מלכות, מלכות זה מהשמאל, זה הכוונה, זה הגבורות. אז הוא אומר, ידבק במינה, יהודה שהוא עיקר לוחם מלחמות השם שהיה מצד השמאל, נדבק בימין, ומתנוי למינה, כל התהילים על זה, כל התהילים על זה, כי דוד המלך הוא במלכות. תראה, שאול רודף את דוד להרוג אותו, להרוג אותו. הוא רודף אותו להרוג אותו. מה הוא שומע? שזה אחר, כמובן זה אחרי ששמואל הוא משך את דוד המלך, ודאי. אבל שאול רוצה להרוג אותו, רודף על אחריו. ודוד שומע שהפלישתים הם באו ללחם נגד עם ישראל. ואז כבר התאספו בצבא שלו כבר 600 איש. 600 איש כבר, הוא לא עשה חשבון. שאול רוצה להרוג אותי, לא עשה חשבון. עם ישראל צריכים אותי, פלישתים, גויים, אני הולך. הוא הולך למלחמה. הוא היה מנצח כל המלחמות. בזכות זה. שהוא היה כולו בקדושה. ולכן הוא המלך היחיד. כולם מכירים את חזל, שיש עשה, יש חזקיהו מלך יהודה, ויש יהושפט, והרביעי זה דוד. דוד. כל אחד הוא אמר משהו אחר. זה אומר, אני מתפלל, והשם עושה את המלחמה. דוד הוא היחיד. הוא היחיד שאמר את זה. ארדוף אויבי ואשיגם, ולא אשוב עד כלותם. למה היה לו את האומץ? הוא לבדו. אומר הזוהר הקדוש, כי אפילו העבירות כשאדם דש בעקביו, לא היה לדוד. הוא היה נקי. אתה יודע מה זה נקי? נקי, הוא היה דוחה את הסתרה האחרה בכל הכוח. וכן, אז הוא אומר, חלל בקרבי, מה זה חלל בקרבי? חלל בקרבי הכוונה שעשיתי את היצר הרע מת, חלל זה מת. הוא מת בלב שלי, הוא מת. למה הוא מת? כי אני גובר עליו, ואני שולט עליו. זה הכוונה. וליבי חלל בקרבי, למה ליבי חלל? הכוונה שכביכול שהצד הרע הוא מת, למה? כי חלל זה מת. למה הוא מת? כי אני שולט עליו. אז הוא יעשה בכל הכוח. לכן לא היה מפחד מהחרב, כי לא החרב ממית, אלא החטא ממית, לא היה לו שום חטא. אז זה הכוונה. ומתלנו למינה, אז לכן המלכות מתחבר לשמאל, שהוא בתפארת הנוטה לקו חסד בימין, הכוונה שדרך השמאל הוא הולך לתפארת, והתפארת נוטה ליד ימין, ואינו דעימה התחברו כולהו למינה, הוא אומר, יששכר דלעי באורייתא דהו ימינה, אומר, תשמע, בזכות המלכות זה יהודה, אז זה דוד המלך גם כן, זה יהודה, דוד, כל המלכות, הוא אומר, בזכות זה, כל השבטים נמשכו אחריו, לימין. אז מי הראשון? זה יששכר, שהוא עסק בתורה. דכתיב ממינו אש דת לבוא, ודע, ממינו אש דת, אבל כל זה בזכות המלכות, בזכות יהודה, שהתורה ניתנה בימין. זבולון, דהו תמיך, אורייתא ימינה, גם כן. זבולון שהוא היה תומך בתורה, גם כן ימין. תומך בתורה, ולומדי תורה, ותומך בישכר. אז הוא אומר, גם כן הוא זכה לימין.
ואמר, אמר, במתנות כהונה, נכון מה כתוב שם? כתוב שוק הימין, מה פשט? כמה דעת אמר? אמר שוק הימין, מה הכוונה? דווקא שוק הימין ולא שוק השמאלית, הבנת? שוק הימין תיתן לכהן, למה לרמוז עוד פעם על הימין? אתה צריך להיות בימין, לכן הזוהר הקדוש תמיד אומר ימין או שמאל, ימין זה הקדושה, והשמאל כביכול זה רומז על הסדרה אחרה. ועל דה יהודה התקשר מסדרה דה בדה, ועל כן יהודה נתקשר מצד הגבורה, ששם היה שורשו במידת החסד, כדי שיהיה צפון במים, צד צפון ששם שורש הגבורה, שמאלה במינה מצד שמאל שהוא הדין, כלולה בימין, פלא פלאות. זאת אומרת, כל זה מתחיל מיהודה, עוד יהודוך אחיך, כי הוא הודה, הוא נקשר לימין. זאת אומרת, אם אתה עכשיו נקשר לימין, אז אתה מזכה, הנה יהודה זיקה לכל השבטים. אתה יודע מה קורה פה? מזכה לכל השבטים. אבל אתה, בלי לחצות, רק בזה שאתה נלחם נגד השמאל, ואתה מתחבר לימין, אתה יכול לזכות הרבה מעם ישראל. זאת אומרת, אתה יכול לשבת בשקט, בשקט, לא להיות איש ציבורי, אני יודע, תפקיד, ולהיות מזכה הרבים הכי גדול. איך אתה מזכה הרבים הכי גדול? כי אתה נלחם נגד, זה הכוונה שאתה מנסה להתגבר על היצר, ואז אתה מתחבר לימין. בזה שאתה מתחבר לימין, אתה זוכה לזכות הרבים. כמו אני אסיים עם זה, עם הרב פרדה, כמו שאומר רבינו חיים ויטל, שהרב פרדה באמת בזכות המעשיו העצומים, שהוא היה חוזר לתלמיד 400 פעמים. אתה יודע מה זה 400 פעמים? ויום אחד התלמיד חשב שהוא הרב ממהר, אז הוא לא שמע. הוא גמר 400 פעמים, לא? לא, לא הבנתי, למה הבנת? 400 פעמים, אמרתי. ולא, חשבתי שהרב הולך מהר, ולא חשבתי שתעשה 400 פעמים, לכן לא הקשבתי. וואו, איך תגיד, מה זה? אני 400 פעמים אומר, אתה לא הקשבת? אומר, אני לא ממהר, אני חוזר. הוא חזר 800 פעמים אותו יום. ועשה, יצא בת קול ואומר, הוא אומר, הרב פרדה, הרב פרדה, תגיד לי מה אתה רוצה. או כל הדור, יזכו לעולם הבא, או אתה תחי 400 שנה. חשב אומר, לא, כל הדור, שכל הדור יזכו לעולם הבא. ובסוף אמרו לו, שתיים תקבל, גם תחי 400 שנה, וגם כל הדור. שואל רבינו חיים ויטל, מה זה כל הדור? כל הדור של רבינו, של רבי פרדה, זכו לעולם הבא, זה כפשוטו? מה, כתוב במסכת סנהדרין, אני לא זוכר. כתוב שדור של משה רבינו לא זכו לעולם הבא. הדור של משה רבינו לא זכו. אז איך הדור של רבי פרדה יותר ממשה רבינו? אומר, כל הדור זה כל הגלגולים. זאת אומרת שעל ידי המעשה תיקן את כל הגלגולים שלו. דור, אומר, דור זה גלגול. כל דור זה, הוא אומר, מתחילת אדם הראשון, כאילו מבריאת העולם, אדם הראשון, עד סוף כל הדורות, הוא תיקן את כל הגלגולים שלו. אז ככה הוא זיכה את כולם. למה מעשה אחד? אז תבינו שמעשה אחד בקדושה, ואתה מתחבר לימין, או שאתה מזכה הרבים עם הרבה עם ישראל, או לעצמך, נפש המילה מילון לעצמך, שאתה יכול לזכות, לתקן את כל הגלגולים שלך, ממש במעשה הזה, שאתה מתחבר לימין. השם יזכנו, אמן. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.